חיים. ניר, אלירן, מה שלומכם? מה המצב? מה לכם כי תתעצבו? הכל בסדר? למה עצובים, רביבו? הכל בסדר. איפה אותם ימים בהם אנשים, קרובים רחוקים, קטנים וגדולים, חיפשו רק נתיב, אשר יוביל לאושר בחיים? אני, רומא תומר. כן, תשמע, עוד ממי ילדותי היו רגעים, התמודד לבדי, אבל מרים את עצמי. מתמיד האמנתי, אבל תמיד, שהכל עובר בחיים. הכל עובר, רביבו. אז אם הכל עובר בחיים, נראה לי שמועדון הפלש זקוק קצת לאיזה שמחת חיים. אז ניר ולירן, תנו לנו בכפיים, תנו לנו בידיים, תעשו לנו שמח. היידה! איפה הם הימים בהם אנשים קרובים ורחוקים, קטנים וגדולים חיפשו רק נתיב אשר יוביל לאושר בחיים. עוד מימי ילדותי היו רגעים, מתמודד לבדי, מרים את עצמי, תמיד האמנתי שהכל עובר בחיים. אז תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, נרים כוס יין, נשתה לחיים, אתה גדול, יכול לא יכול, עובר כל מכשול, אתה לא תיפול, בואו שמח איתי, נשיר בקול. תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו הלילה, תרים כוס יין, נשתה לחיים, בואו ונרקוד הלילה. תנו בידיים, תנו בכפיים, נשמח כולם יחדיו קדימה. קודם כל לחיים. לחיים. ויאללה, תרימו לי את האנשים פה. יאללה, קדימה. למה לא עושה את המיקרופונים? רביב! מה, משה, איך אתה מרגיש היום? כאילו... אני מרגיש שיש לנו קליפ מיוחד. עכשיו, מול המצלמה, כי אני מפרסם את זה מחר בפייסבוק. כן. מה, יום חמישי הקליפ מוכן? לא, מחר בבוקר. מחר בבוקר? כן. לא, אני נותן לך עד יום חמישי. מחר בבוקר. בתנאי שאתה בזמן העריכה, אתה לא דן דין? דין דן. אמרתי לו, הוא שואל, הקליפ מוכן למחר. אמרתי לו, בתנאי שהוא בא איתי לעריכה, ונראה לי את המלאים בזמן העריכה. לא,
להוריד את זה בערם. ארסל שקוראים אחרי שלושה טקים. שלושה טקים. חכם, חכם. תראו לנו בכפיים. יאללה, קדימה. חיים. איזה שחקנים, אתה בא לי. מתרגשת! מרגש אותי! אז בואו תנו לנו בכפיים, תנו לנו בידיים, ותעשו לנו שמח. היידה. שימו לב קוסמות! הופה! איזה יופי, אני מתגלגל מזה! עוד פעם. מזור. אז אם הכל עובד. רגע!